אבל היום התחילו לעשות זקן. זה פלא. היום זה נהיה להיט. אני סיפרתי לכם, אני לא יודע אם פה סיפרתי לכם, יום אחד הייתי בחנות, הלכתי לקנות דגים לאקווריום. אני, כן, אני אוהב דגים מאוד. הם לא מדברים לשון הרע, הם מאוד שקטים, הם בחורים טובים. מה זה, אחלה, לא מצייצים, לא עושים רעש, סוחים, תראו אותם באקווריום. צדיקים, צדיקים מגולגלים בדגים. אז יש לי מלא צדיקים באקווריום. בקיצור, אני הולך לחנות, ופתאום אני קולט אחד מסתכל עליי כך. בחור עם זקן. אמרתי לו, מה? בסדר, אח שלי. אמר לי, וואלה, תגיד לי כמה זמן לקח לגדל את זה. אמרתי לו, למה? אמר לי, מה לה, אני עובד על זה, אני חייב להגיע אליך. אמרתי לו, אתה דתי? מה פתאום, שתגעת, חס וחלילה, אני לא יודעת, כאילו קיללתי אותו. אז אמרתי לו, אז מה זה הזקן? הוא אומר לי, מה קרה לך? עכשיו זה להיט. זאת אומרת, אני הבנתי שהיום אני, מה זה אין? רואינה, היום יש לי זקן של האין של האין, אני היום בא לתל אביב, להשקים לי את הרגליים. בואי נה, איך עשית את זה, אח שלי? שימו לב, שזה בא בשם החילוניות, זה מקבל צורה יפה. אם פעם, ואני, אתם יודעים, עוסק ברוך השם כל ימיי, מאז שאני מכיר את עצמי עם בעלי תשובה, ועשיתי ברוך השם הרבה וורטים, מי שלא יודע מה זה וורט, זה... אתם יודעים שיושבים עם ההורים לפני החתונה, קירות, מה אתה נותן, מה אתה נותן, וזה קטע לא פשוט, למה הוא אומר, מה אתה, שילך לעבוד, שזה. אז פתאום האבא אומר לי, תגיד לי, הבן שלי הוא חוזר בתשובה, אני אומר לו, נו, ברוך השם, זכית. ובתורה כתוב לשמוע בכל אבא, אני אומר לו, כן. אז אני אומר לו, נוריד את הזקן, והוא לא מוריד. תראה איזה זקן הוא נראה, שיתגלח, שיראה צעיר. למה? כי זה בא בשם הדת. אם זה היה היום, שזה אין, אבא, הבן שלו יגדל זקן, יגיד לו, תוריד אותו? קרה לך, אבא, אתה גנוב אותה. עכשיו, מילה האחרונה זה זקן. למה? כשזה בא בשם התורה, זה פתאום נהיה יחס. חברים, בואו נעצור ונתחיל פעם להשתמש עם המוח שלנו. אני חושב שגדלנו קורוזיה במוח. ברור שאנחנו לא חושבים, כולם חושבים בשבילנו. עצור שנייה ותתחיל לחשוב נכון. מי ברא אלה?